האנשים, והיום נפתי חילבה. כן, חילבה, מאכל של התימנים, אפשר להנביט ולאכול, וזה ידוע אצל ההודים, ואני אראה לכם בסוף מתכון הודי. ככה נראים נפתי החילבה, ואפשר לקנות אותן בכל חנות תבלינים, לא יקר. חצי כוס מספיקה למתכון שלנו, משרים את זה במשך לילה, מכינים כלי שיש לו אוורור כדי שלא יצטברו גזים, צריך כלי עם איזה חור. את מה שהשרנו בלילה מסננים, כמו שאתם רואים לא שפכתי את המיץ, מומלץ לשתות אותו, אומרים שהוא מאוד בריא, אני שתיתי רק שלוק, התהפכה לי הבטן, לא המשכתי, זה גם מאוד מר, אבל זה אמור להיות ממש בריא, לפי מגבלות בריאותיות שכדאי לקרוא עליהם באינטרנט. שמים את זה ל-24 שעות מחוץ למקרר בתוך הכלי עם האוורור, ככה זה נראה אחרי 24 שעות, ואז מעבירים למקרר כדי שלא יתחיל להסריח ל3 ימים. כמו בכל מתכון הודי צריך להכין את הדברים לפני, יש פה פלפל צ'ילי, בצל גדול ושתי עגבניות, שן שום וחתיכה של ג'ינג'ר בגודל 2 סנטימטר. אני שמה בבלנדר, ואפשר לעשות את זה כמובן גם ידני, ג'ינג'ר, שום, כפית כוסברה וחצי כפית, זרעי כמון, אתם יכולים גם לשים את זה כאבקה. מתחילה לטגן, אש גבוהה, משהו כמו 2 כפות שמן, את מה שטחנתי, ואני מוסיפה לזה גרגירי חרדל, חרדל הרגיל, זה מה שהצלחתי למצוא, אמור להיות חרדל שחור, אבל לא מצאתי בצפון באזור שלי חרדל שחור, אז שמתי חרדל רגיל. את הבצל, חצי כפית קורקום, מוסיפה קצת צ'ילי, לא חייבים, מוסיפה את הצ'ילי הירוק ואת העגבניות, ועכשיו נותנת לזה להתבשל משהו כמו 10 דקות על אש נמוכה יותר עם מכסה. הוספתי לזה גם עלי כפיר, לא חייבים, אם יש לכם. אחרי 5-10 דקות תסתכלו שזה מגיע למצב הזה אצלכם, שהעגבניות מספיק רכות, מוסיפים את הנבטים, נפתי החילבה, ומים לכיסוי. לערבב בעדינות כדי שלא הכל יתפרק לחלוטין, מכסה, ולתת לזה 10 דקות של בישול. בסוף הבישול מוסיפים את הגרם מסאלה, מוסיפים את זה רק בסוף הבישול, כי אחרת זה מאבד מהטעם, ככה עושים ההודים. אתם יכולים גם לתקן כמובן טיבול בשלב הזה. אני מוציאה את העלים ומוכן להגשה. באזור שאני גרתי בפונה אוכלים את זה כמובן עם צ'פטי, אפשר לאכול את זה על אורז לבן, זה קצת מריר, מי שאוהב חילבה יאהב כמובן גם את זה מאוד. עד כאן להיום, תודה שצפיתם, אם אהבתם תעשו לייק ונתראה בווידאו הבא, ביי ביי.